זה דן בעלי, צריך להציג גם אותו, זה דן בעלי, דן שניט, אילנה, שניט כבר 35 שנה. זה דליה. את גם כן פה בתור הקבוצה? הנה כבר לקחתי. את זוכרת את דליה? לא. ערב טוב. טוב, המשתנים. תתקרבי, השתגעתי מהסיפור, איך איתרו אותנו גם. בערב נשמע את כל הסיפור. כן, גם איתרו, אני מבינה, חוץ מאחד איתרו את כולם, נכון? איפה היא גרה? נכון, קודם הייתה רק 12. רק 12. לא, לא היית מזהה אותה. נו, בטח, תשמעי, זה כמה שנים זה? המון שנים. נו, את עזבת את טבעון. לא, אני באתי, אבל לא ראיתי. אנחנו השתנו פחות. הם יותר. היית מכירה אותה? בכלל. שלום. שלום. זה המנהל. כן. צלם אותי לפני שאני הולך. והפסקתי עם הקריירה. את רואה, הם כבר בחרו בדרך כלל. שם גם ככה. אין אף עדיין עובדת 14-16 שעות ביממה. נורית, מה את עושה? אתה אמרת. מה אני עושה? אני עורכת דין במקצועית. שימי את השם שלי, שאני לקחת בן. הייתה לנו שיחה בדרך משהו. טובה. טובה. זאתי הילדה שזאת השם בתמיד? כן, אני לא מאמין. יש לי את שושנה טרנר. לא היית מכירה אותי? לא. אמרת לי להתלבש ולבוא? כמובן. תעשו כזה שהגיע. רציתי להביא את התמונה הפינאלית שלי. את הבראי? ניסים, תשמור. גמרתי קייק דקה? הכל ישתנה. אבל אני חלם. אני חשתי שזו את. כן, גם אני קודם מהסט, נמסה אל תדאגי. מה נשמע? אני לא הייתי מכירה אותך אם הייתי רואה אותך. נכון, זה אתה? בסטטיסטיקה, מה? למסעדה עם הטבעת השמן במסעדה ליד הקולנוע. שם היה ראש מועצה והרצלית רצוי ומצוי. נכון. עשית לו מודעת פרסומת לרצוי ומצוי במסעדה והזמן לא יאומן. אני רוצה להגיד שדיברת בפעם הראשונה שאת לא נורמלית. זאת קיבלתי. כן. לא יאומן, אבל זה אני. יו, ותרצה כאן? אין לה פתק, איפה הפתק?
יש לה פתק. איפה? היא מחביאה אותו. רגע, צריך באמת למקר את מה אותו לא הייתי מזהה בחיים. גם אני יודע. רוב אלה שנמצאים פה, חלק גדול לא ראיתי. יעל בטח שאני יודעת, למדתי אצלה פסנתר, בטח שאני יודעת. אבל אני חושבת שעכשיו הגיע יואב. כן? יש אנשים שלא השתנו. זה יואב? וכתוב שם סדר יום של תלמיד כיתה ב', כן? אז בזכות העבודה שצריך יש כל מיני דברים פנטסטיים. ולאכול, ויש עזרה בבית. גם לי היה בדיוק כזה. ויש פה את המחברות. ואיפה את הארוחה שלך? יש לך משהו? אז אני עושה את שלי. איפה יש כזה דבר בעולם? גם הבנות שלי חשבו ככה. עכשיו את יפה. לא, עכשיו אני יפהפי על הגיל שלי. סליחה? יפהפייה. אני מכיר בנות 30 יותר יפות. ואני זוכרת, ואני זוכרת שעמי היה מחכה לך בחוץ לפני שהתחתנתם, אני חושבת. כן. בהפסקות, או לקחת אותך בסביבות בית ספר, כן, היה לך טנדר? אדום. מה שאני מבחן פרקושה כל שנייה? אין הרבה שמות. אני גם זוכרת. גם אני לא, זהו. הבת הגיעה? אז זה לא אומר שיש לך עסקים איתי? כל הזמן אני אומרת, גדי עוד לא הגיע, גדי עוד לא הגיע. הוא אמר שהוא יגיע. הגיע. לא. אבל באמת, אני רואה את ארי. וזה החצי השני? זה החצי השני. חנה. אנחנו נפגשים עם הילה ונפגשים עם אריאל. זה כן, אבל עברו 50 שנה או 40. תיקח את זה. אתה מצלם את חנה שחנה מצלמת אותך? מצלם את כולם. היא מצלמת בסטיל. מברך את כולכם כאן אצלנו בחצר, ושלא כמנהגי תרשו לי לקרוא מהדף כי אני ממש נרגשת. אני מאמינה לך. יום אחד בשלהי החורף התקשרה אליי שוש דכנר מנור ואמרה, נחשי מי מדבר, כל מן העבר הרחוק. הייתה שיחה קולחת ונעימה, ובסופה עלה הרעיון שנשמע תחילה מטורף משהו לכנס את כל התלמידים שלמדו בכיתות א', ב' וג' עם חנה. והעילה יום הולדתה. עוד לא? פשוטה. אוי, אני נורא הייתי מתביישת בשיר. למה? כי אני הייתי הקטנה פה. ריח מה היא אומרת? דבש וריח מנטש, אתה ערב מופזה, על החוף ישבה חבריה, למדורה העליזה, על החוף המואר לצידו של נהר, הנה ככה יסופר, על החוף
החוף המואר לצידו של נהר, ניקח היסו. שרנו את זה בכיתה ג'. היא מסתכלת בעוד אשל זה הקמה הבית קהילה. אז בשיר הזה חסר לי כל הקטע הראשון, חוץ מהשורה הראשונה, ילד ילד קומה, ולא זוכרת בהמשך. נצטרך משהו מסוגל. עפרת הניחה, גם את הדקדוק תשליכה, על נחל בצלם, אל תהי בליל, אני מחייכת. תגידי לי מאיפה זה
הבית שלכם אדום. הכל אדום. אתם זוכרים? לא. אתה זוכר? אבל אמרו לי להגיד את זה ככה. ואני זוכרת סיפור עם נעמי. עבדנו בגינה, ופתאום מצאנו 5 לירות. וזה היה המון כסף, אבל זה היה כסף שנעמי איבדה שנה קודם, כשהיא הביאה לקנות את הספר הראשון לכיתה. את זוכרת את זה? לא. בכיתה א' עבדנו בגינה ואיבדה את הכסף, ובכיתה ב' שהפכנו את האדמה מצאנו את 5 לירות מקופלות. הילד לא זכר את הכסף. המציע? המבוגר ידע להעריך. אני חושבת שהיא מאוד העריכה את זה, מפני שהמצב אז בבתים לא היה מזהיר ביותר. זה היו שנים נורא קשות. אני זוכרת כל מיני דברים על כיתה א' על הידיד גוי. אני לא ידעתי מזה. שנים ידע לגוי. בצבעון שנים עד שהיא מתה קראנו לה. בכל אופן, דיברתי עם שוש, זה לא התור שלי, אבל זה שייך לאותו עניין. מתווכח איתי, הוא גם אמר שלא למדנו אצל אסתר כהן. אבל למדנו, נכון מירו? אז אנחנו לבית ספר שלנו קראו זרם עובדים. בית חינוך. בית חינוך אחר כך, כשעברנו לבניין, איפה שהיום המתנ"ס. לזה הם קראו זרם עובדים, זה היה לפני קום משרד החינוך בארץ. והבית ספר השני בטבעון, איפה שהיום נמצא רימונים, זה היה בית ספר הכללי. לשם הלכו הכלליסטים. חברים טובים שלנו מהכיתה. כן? אמרתי, חברים טובים שלנו. אבל כשהלכנו לכיתה א', נדמה לי שגם מיכל פנט הייתה בחבורה הזאת, אבל אני לא בטוחה, מיכל פלט בטוח. היינו הולכות בבוקר לבית ספר דרך הוואדי, כי לא היה שביל, נכון, לא היה דרך. נכון. והיו מחכים לנו כמה בנים, שאחד מהם זה בן דוד של שוש. רחוק, בן דוד רחוק. איתן ואודי שאבא שלהם היה נהג. קטע מסבירי, בשולי הדף היו הסברים למילים קשות כמו תוהו ובוהו, והילדים היו אומרים, חנה עוד אחד, עוד פרק, והוא היה אומר, לא, מספיק. יהיה עוד פרק, יהיו יותר שיעורים. אז הייתי אומרת לה, מיכל, תצאי החוצה, תגמרי לצחוק, תיכנסי לבד. את זוכרת? ואת היית כספית, הראש שלך תמיד... הם היו הרבה יותר גרועים ממנו. באמת? אבל היית תלמידה טובה למרות זה. בכלל הייתה לי כיתה נהדרת. כן, וההורים היו מעורבים, עזרו לנו במסיבות ועזרו לנו בטיולים, והיה נשף כללי של כל ההורים. 1 עד 1:30 מנוחה, 2 מכינים שיעורים, 3 יוצאים לשחק, 5 חוזרים הביתה, 6 ארוחת ערב, 7:30 הולכים לישון עם חטא. תדאג לו, וכשעמי בא מהעבודה עם הטנדר האדום, הוא לקח אותו והחזיר אותו הביתה. לא זוכר. נעמי שמר, בלי שבכלל הרגשתי, חצי מהעברה וטלטלים הפכו שיבה בינתיים. זה כמובן בתנאי שלא משתמשים בפילי הטכניקה. אבל אין לי ספק שחלק גדול מאותם ערכים שספגנו באותן שנים קסומות ותמימות, ערכים שליוו אותי בכל נתיב חיי, נוצרו באותם שנים של ילדות בטבעון הירוקה, בצילו של ההר הירוק תמיד, בצילו של הכרמל. טבעון שאז עוד הייתה שיכון עובדים ולא שכונת וילות. כאחת שעבדה 30 שנה במקצוע תחרותי ואכזרי כמו המחשבים, מצאתי את עצמי הרבה פעמים אומרת, מה לעשות, אני אחת שחונכה בזרם העובדים ובסניף הנוער העובד של קריית טבעון, אני לא מבינה כל מיני דברים. חנת מהווה חלק גדול מזיכרונותיי וערכיי שנוצרו אז בארץ ישראל הישנה, הטובה והנשכחת. חנה, כבר בתור ילדה הבנתי שמדובר במשהו טוב, ומאוד רציתי להכניס אותך למשפחתנו,
לכן בכיתה א' ניסיתי לשדך אותך לבן דודי, את זוכרת את זה? היום אני מגלה דברים. ומי שירוויח מזה שזיכרונותיי כשדכנית מוגבלים ביותר, העובדה, כן, הסנדלר נשאר יחף, היה כמובן עמי. והזיכרון הראשון שאני זוכרת הוא כמובן את חגיגת קבלת הספר. הסתכלתי על התמונות והאימהות שלנו נראות כל כך צעירות. זיכרון אחר הוא הסיפור שסיפרת לנו על הילד אמירם, שפתח ביצה שחציה שוקולד ובחצי השני נסיכה. הנסיכה אומרת לאמירם, אם תתחתן איתי שנגדל לי לך שוקולד כמה שתרצה. אבל אמירם מעדיף את הסיפוק המיידי ואוכל את השוקולד. אני הזדהיתי והבנתי אותו. אני גם זוכרת. לעיצוב מהילדים של היום הבאים לבית ספר עם מכשיר סלולרי, נעלי נייקוס וידע מעמיק בנבחי האינטרנט. אבל מה היה הרקע? מה קרה בארץ באותן שנים, ואני חושבת שזה חלק מהסיפור. מה היו הנסיבות שעיצבו את חנה ובני דורה באותן 3 שנים מאושרות ולפניהן? הימים היו ימי ראשית המדינה, גלי העלייה המונית הכפילו בתוך 3 שנים את אוכלוסיית תש"ח. באין דיור הוקמו בחופזה מעברות, כולל מעברת טבעון שנבנתה בחונים או אסבסטונים, אני אפילו לא זוכרת. זה יותר מאוחר. וזה היה יותר מאוחר. זה היה בכיתה א'. אבל בכיתה ד' זה היה. כמו שאמרתי, הזיכרון שלי מעולם לא היה משהו. אז זה כבר היה בפרשת אלטלנה, מה תרגיש שאני משם? את פירקת את הפלמ"ח? לי כי אין שום זיכרון שאני אי פעם כתבתי את הדברים האלה, אבל כתוב פה יואב. בעצם פעם קראו לי יואב, עכשיו קוראים לי יואב. ויש פה עטיפה של מחברות בנייר עיתון לשנת 50 ו-51. ממש היסטוריה. ואני באמת זוכר איך אבא שלי היה יושב בערב ועוטף את המחברות. והוא עטף בנייר עיתון ולא במחברות הציוריות של ימינו, שכל יום מתחלף הרעיון. ואני, בזיכרון שלי, הוא הדביק את זה, הוא עשה עיסה כזו, אתם יודעים, מקמח כזה. אבל פה יש איזה נייר דבק, אז אולי הזיכרון כבר מטושטש. זה שנגמר הצנע. מי יודע מה? טבעת מה? העיקר. העיקר. אתם זוכרים את זה? רגע, יואב. נשבע לכם, זה כתוב. יואב, סליחה, יואב. אני דורית. אני לא דורית. אתם זוכרים את זה? פתאום עכשיו, כשהוא פתח את המחברת, נזכרתי שכשהתחלתי להיות מורה, בין השאר הייתי גם מורה 30 שנה, התחלתי להיות מורה, הכרחתי את הכיתה הראשונה שלי לצייר, ולא ידעתי למה, צופים כאלה. ואני ממש זוכרת, אני לימדתי בנהלל, ואני זוכרת שהילדים אמרו לי, מה אנחנו צריכים לצייר ענפים? חסר לנו כאן עצים בגינה. אמרתי, ככה צריך להיות בשוליים. מאוד חנה. והיא כותבת, והיא הכתיבה לנו, ועת תשכים השמש צאת, שוב נהיה בכיתה ב'. נשבע לכם, כתוב, יום שישי ו' בטבת. עציץ פרחים מן החלון, פרח עציץ, כל היום הגינה יציץ. זה ביאליק. טוב מאוד חנה. כנראה שהיית צריך לקבל טוב מאוד. למען האמת, אני לא בטוח שהזיכרונות המעורפלים שמדי פעם צפים ועולים מאותן שנים אינם אלא הסיפורים ששמענו בבית או התמונות בשחור ולבן שהדבקנו פעם באלבום. כמו אותה תמונה נפלאה של חלוקת הספר, כמו שיושבת שם, בה אנחנו יושבים על מעקה המרפסת בבית הספר, ההורים מאחורינו, ואת יפה כל כך